היום זה ראש חודש אלול, חודש התשובה. מה זה תשובה? אומר רבינו לקוטה מרן, חלק א' סימן למד ה'. תשובה, צריכים להחזיר את עצמו מאיפה שבאים. מאיפה באים? מהקודש ברוך הוא, מחוכמה. זה עיקר החוכמה. חוכמה זה ראשון טבעס, חילו מלפונוב כל או אורץ. חילו מלפונוב כל או אורץ, זה חוכמה. העיקר חוכמה, לפחד מהקודש ברוך הוא. רשש חוכמה, ירס השם. אדם צריך לפחד מהקודש ברוך הוא. לא לפחד מאף אחד בעולם, רק מהקודש ברוך הוא. הרגע שאדם מפחד רק מהקודש ברוך הוא, אז ממילא שום דבר בעולם לא יפחיד אותו. רבינו אומר מלכות המרן, חלק א', סימן תזבוב, כשאדם אין לו ירס שמיים, לא מפחד מאף אחד, הרי חכמון סלם, אם אדם אין לו ירס שמיים, לא מפחד כביכול מהקודש ברוך הוא, מה עושה הקודש ברוך הוא? מפחיד אותו. דרך חייס, בחיירו, נחש, עקרב, או גויים, או שר, או יש לו משפטים, או מסתובך עם המשטרה. זה הפחדים, מה שבני אדם מפחדים. מפחד ממשטרה, מפחד מחייס ראש, מפחד ממשפטים. אף אחד לא שם לב שזה הכל בא מהקודש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יתלבש באדם הזה, שהוא יפחיד אותו. אם יש לאדם שכל ובורח חזרה לקדוש ברוך הוא, אז הוא לא צריך אחר כך לפחד משום בן אדם. כי אם יש יהיה שמיים, יש הכל. שזה אומר, שלמה המלך, רשש חוכמו ירס הווי. הדבר הראשון בחוכמה, לפחד רק מהקדוש ברוך הוא. וזה הראשון טייבס, חוכמה. חילו מפנך כל אורץ. זה עיקר חוכמה, רק לפחד מהקודש ברוך הוא. עכשיו, אנחנו נמצאים בזה אוילום. איך רואים את האוילום? האוילום הזה זה כמו כדור. תולה באוויר. כמו שכתוב, תולה ארץ על בלי מו. כשאנחנו הולכים פה על אדמה, על הארץ, אנחנו חושבים, הנה, אנחנו לא ניפול, אנחנו על הארץ. כשנשים במטוס, מה רואים? רוב מים, באמצע יש חתיכות יבשה. כשנשים עוד יותר גבוה, בחללית, רואים את כל העולם ככה, כדור. ופלא על גב הפלא, כדור. אז ושתי שליש מהאוילם זה מים, היה צריך לשופך המים על הרצפה. לא, אם זה כדור, ובכדור שתי שליש זה מים, רק שליש זה יבשה, היה צריך לשפוך. אז זה הפליא של הקודש ברוך הוא. אבל כשאדם נמצא פה בארץ, הוא רואה רחובות, הוא רואה עיירות, המוח של הקטן. אז אחד רוצה לחבוש את השני, אחד חושב הוא יותר גדול מהשני, ואני אכניע אותך, וככה. הוא שוכח שכולנו רק בכדור אחד, ואנחנו תולים באוויר. תוי לארץ הבלימו, כל האוילם זה. מה שקורה פה, בזה אוילם, זה קום הקודש ברוך הוא. אבל זה אין לאדם שום הסוגר. אין לאדם הסוגר. כי אנחנו נמצאים פה בארץ, אנחנו לא יודעים מה אם יש משהו למעלה, אף אחד לא רואה, רואים פה, רואים יבניאל, מה רואים שם? נו, פרחחים ששונאים אותנו, שרוצים רק לעקור אותנו ורבים, ברוך השם, יש לנו בית הכנסת, יש לנו כוללים, יש לנו תלמוד תורה, יש לנו בית הספר לבנות, יש לנו גנים, יש לנו פעוטנים, יש לנו בית התפשיל, וברוך השם, רק רוחני אסטוירת שלה, ואף אחד לא יכול להכניע אותנו. כמו כן, בכל אוילם כולוי. איפה שיש תוירה, שם הקודש ברוך.
מלבד זאת, בכל מקום הקדוש ברוך הוא נמצא, כי כל הגלובוס, הגלובוס זה נקרא האוילום הזה, זה כמו כדור, זה נקרא הגלובוס, זה הכל תולה באוויר, בצד אחד יש את השמש, בצד שני הלבנה, וככה זה מסתובבים. כשעכשיו אצלנו פה אור אמצע היום בארץ ישראל, עכשיו לילה. כי אצלנו עכשיו השמיים, אצלנו עכשיו על השמיים אנחנו רואים את השמש באמצע היום, ובארץ למטה זה עכשיו הלבנה, כי ככה זה מסתובב. זה גלגלים, 12 גלגלים סביב, ועל זה כל הכוכבים, בידי ביליון כוכבים שהעין לא רואה. אבל קופונים, מי מנהיג את זה? הקדוש ברוך הוא. כשאדם לא זוכר להבין את זה, אז הוא נמצא בזה עולם. זה נקרא שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. אבל ככל שאדם יותר מתקרב אל הקדוש ברוך הוא, אז מתפתל ממנו כל הדמיונות האלו, ואני לא רוצה להיות עשיר, אני לא רוצה להיות כלום. אני רוצה להיות רק יהודי פשוט, לקיים את המצווה של הקדוש ברוך הוא, ללמוד את התורה שלו. כי אם אדם מכניס בעצמו את זה, הוא השיר הכי גדול לקדוש ברוך הוא, ייתן לו מה שהוא רק צריך, בפרט כאשר יתפלל. אומר רבינו, לקוט המרן, חלק א', סימן עין, שהאוילום, מה מחזיק את בני אדם שלא ייפלו? הרי אם זה כמו כדור, מה מחזיק שלא ייפול? ורבינו שהארץ יש לו כוח המושך, כוח מגנטי, שסוחב את האדם. כי הרי האוילום זה כדור, אלה שעומדים פה, אלה שעומדים פה, אלה שעומדים מטה, היו צריכים לפה. למה הם לא נופלים? כי הכוח המושך משך אותם. אומר רבינו, תיקחו אבן, תגביאו את זה ותזרקו את זה. אז מה זה נקרא? זה נקרא כוח המכריח. זאת אומרת, לקחתי אבן מהארץ, שזה מגנטי שעומד על הארץ, והכרחתי את זה שיעלה למעלה. הרגע שנפסק הכוח המכריח, שאני זרקתי ויש כוח בתוך האבן 3 מטר, 4 מטר, 10 מטר, שיעוף, כשנגמר, מה קורה? חוזר במהירות מהר. למה? כי הארץ יש לו כוח המושך. אותו דבר, יש כוח המכריח שמכריח לצאת מהארץ. אומר רבינו, שהצדיק הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא, אז היה, כולם היו צריכים למשך אליו, כי הוא בא, מגלה את הקדוש ברוך הוא. ולמה יש לו כל כך הסנגדות? למה מדברים כל כך עליו? אלו יש כוח המכריח, אומר רבינו ככה, וזה הלושן. יש בני אדם שעל ידי מעשיהם ודיבוריהם, הם מכריחים לצאת מהצדיק. ‫והולכים על כל מיני שקרנים, ‫רמאים, צבועים, ‫העיקר שלא יגלה לך את האמס. ‫מה זה אמס? ‫אמס זה רק אחת, אומר רבינו, ‫לקוט המרן, חלק א', סימן, נון א'. ‫מה זה אחד? ‫אבל עם איכות. ‫רק הקדוש ברוך הוא איכות. ‫מלבד הקדוש ברוך הוא הכול שקר, כלום. ‫הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. ‫התורה זה... למדתם מסכת ברכות? נו, כלולה בתורה עשרת הדיברות. התורה והמצוות זה מיקרו, מישנה, גמרא, מדרש, הלכות והגדות, הכל זה התורה. עכשיו, התורה זה החוכמה של הקדוש ברוך הוא. אם אדם לומד תורה, הוא משיג יותר את הקדוש ברוך הוא. ככל שלומד יותר תורה, משיג יותר את הקדוש ברוך הוא. ולכן בלי תורה, הכל שקר. ‫ככל שאדם לומד יותר תורה, ‫יותר ממשיך על עצמו את הקדוש ברוך הוא. ‫אבל גם בתורה, אם אדם לומד ‫כדי להראות לכולם, ‫אתם לא יודעים, אני כן יודע, ‫אז בזה אתה עושה מסך המבדל ‫בינך לבין הקדוש ברוך הוא.
אומר רבינו, שזה מה שכתוב, מלוי כל האורץ כבודו. אם אתה תעשה את עצמך כלוי, אז תראה שכל העולם זה רק הקדוש ברוך הוא. אז רבינו מביא דוגמה. השמש מאירה. ואדם לוקח דבר ועושה צל. מה זה אומר צל? הוא שם דבר בין השמש לבין הארץ, אז מה יש? צל. לוקחים את הדבר, אז אין צל. השמש מאירה עליך. אם אתה עושה איזה גגון, אם אתה לוקח מטריה, אז אתה מסתיר ממך את השמש שלא מאיר עליך. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא נמצא, כביכול השמש גם זה נמצא. אבל למה לא מרגישים את השמש? למה לא? כי יש צל. אני נכנסתי באיזה בית, אני נכנסתי תחת עץ, אני נכנסתי תחת חתיכת עץ או אוהל, אז השמש לא יכול להגיע עליי. אותו דבר אומר רבינו, כשאדם מחזיק את עצמו, אני, הכל אני, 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 אדם תמיד אומר אני, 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 אז אתה שם צל בינך לבין הקודש ברוך הוא, בשביל זה בני אדם לא מבינים. איפה הקודש ברוך הוא? מה הקודש ברוך הוא? אתה לא מבין שהקודש ברוך הוא נמצא פה בכל העולם כולו. אדם לא יכול ללכת בלי הקודש ברוך הוא, לא יכול לראות בלי הקודש ברוך הוא, לא יכול להתננה בקודש ברוך הוא. אבל אדם, יש בו ישוס וגיוס, אני, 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 אז הוא לא רואה את זה. חושב שזה טבע. אומרים לך מן הקדשים, שלוש שותפים יש באדם. אבא ואמא, הם מייצרים את הבשר והעצמות והגידים ו... כל חלק הגוף, הקדוש ברוך הוא מכניס את הנשמה בתוך האדם. הקדוש ברוך הוא מוציא את החלק שלו, אז הגופה נשארה ממש, בובה, מתה. איך תקבור את זה? אז אם אדם שואל איפה הקדוש ברוך הוא, זה סימן שיש לו קייס. איך? איפה? איפה? מה? מי? מו? אומר הבן הזה, מלוי. הרגע שתחזיק את עצמך ללא כלום, כל האורץ כבודו. רואים רק את הקודש ברוך הוא. אבל זה הדבר הכי קשה, כי כל אחד רוצה להיות משהו בזו אלו. כל אחד. אפילו זה שמטטט את הרחובות, הוא אוהב שיתנו לו מחמאה. אתה עושה עבודה טובה. אף אחד לא יכול לטטות כמוך. הוא מרגיש כל כך טוב. זו העבודה הכי בזויה, ללכת לטטות על הכביש או לרחוב. ‫אבל הוא מחכה תשומת לב. ‫פשטה, אתה מנקה כל כך טוב. ‫וככה כל אחד יותר, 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 יותר. ‫אפילו יש אנשים שכבר לומדים, ‫אבל הם רוצים שיגידו איזה גאון, ‫איזה צדיק, איזה זה. ‫זה עושה מניעה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. ‫אומר רבינו, מלוי, ‫כדי שלהחזיק את עצמו ללוי, ‫אז כל העולם כולו. ‫מלוי כל העולם. אז תגיד את הקדוש ברוך הוא מכל העולם כולו, שזה פסוק כתוב, והאורץ האירו מכבודו. הארץ מאיר מכבוד הקדוש ברוך הוא. הקופונים, אנחנו צריכים לראות, לבטל את עצמנו, הקדוש ברוך הוא, זה נקרא תשובו. שאנחנו מחזירים את עצמנו אל הקדוש ברוך הוא, שזה עיקר החוכמה, שאדם חוזר אל הקדוש ברוך הוא. זה נקרא תשובה. עכשיו, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלו, חודש האחרון של השנה. כשהולכים לראות סופר גדול, כמו קניון ענקי, בוחרים שם הכל. היום יש קניונים שאתה יכול לקנות שם מסרוך נעל, משחת שיניים, משחת נעליים, עד רכב. הכל יהיה שם. מה שרק תחשוב יש בקניון. ענקי. בחוץ יש חניון למאות רכבים. ובאים מאות אנשים לקנות
תוקפים עגלה מלא סחורה, מה שקנו כל אחד, נכניס את זה ברכב, באים ונוסעים, נוסעים ובאים, וכולם מקנים, איזה עשיר זה. זה עשיר גדול. אף אחד לא יודע את האמס. אבל רואים, אני רואה. קניון כל כך גדול, סופר, כל כך ענקי, שמוכרים שם הכל, מה שרק חולמים, היום יש הכל, הכל ברכב. ויש כל כך הרבה קונים, באים ונכנסים, נכנסים ובאים. אבל בוודאי אני מקנה בו, את ראה איזה עשיר. אף אחד לא יודע את האמץ, רק רואה חשבון. בכל עסק יש רואה חשבון. הוא כותב, כותב, כמה רכבים הכניסו בקניון, כמה מכונות כביסה, מכונות ייבוש, מכונות חימום שמחמם, גז, הכל, הכל, הכל רשום, כמה זה עולה וכמה הוא מוכר, אז רואים את הקרן והרווח, רואים כמה זה עלה לו וכמה הוא מרוויח וכמה נשאר לו. רואה חשבון, הוא עושה תמיד חשבון. אז הוא מצליח. למה? כי יש רואה חשבון. עכשיו, אם אין רואה חשבון, הוא רק יפסיד. למה? אף אחד לא חולם, הנה, קניתי את המכונת ייבוש, נגיד, לאלף שקל, מכונת כביסה. לאלף שקל, או שאר דברים, 500 שקל, אני הולך ומוכר את זה, במקום 1,000 אני מוכר את זה ל-800. אני במקום 500, אני מוכר את זה ל-400. מה קורה? נו? כולם, הוא מוכר כל כך זו. אבל מי יודע את האמס? הרואה חשבון, אומר, מה עשית? אתה שילמת על זה 1,000, ואתה מוכר את זה ל-800, לא ייקח הרבה זמן, אתה מפסיד את כל, את הכל, ותהיה בעל חוב, ותצטרך לשלם, ואם לא יהיה הוצאה לפועל, ואם לא, אין לך מה לשלם, מכניס אותך בבית סוהר. מה שרואים, כל כך הרבה אנשים באים לקנות, זה הכל דמיון. אם הוא, קניתי ל-1,000 שקל דבר, ואני מוכר את זה ל-800, אם קניתי משהו ל-500, אני מוכר את זה ל-400, בסוף אני אפשוט רגל. ולכן צריכים רואה חשבון, רואה חשבון עושה חשבון. קנית את זה ב-1,000, אל תהיה בטלן. תמכור את זה ל-1,200, ל-1,500. הבכת את הכסף, הבכת 500. אותו דבר, קנית משהו ל-500, תשלם, תמכור את זה ל-700. הבכת 8,200. ככה בכל דבר רואה חשבון אומר לו, איך תמכור? אז יש הצלחה. נמצא אם אין רואה חשבון, יש רק הפסד. ולא לקח הרבה זמן, וזה רואים בחנויות גדולות שפתחו קניון ענקי, פתאום מחירה חיסול. למה? הוא תופס את עצמו, יפסד את הכסף, עוד מעט יקחו לי את הכל, אז הוא תקע מיד עושה מחירת חיסול שכמה שיכול להציל ומציל, אבל בסוף הכל קורס וגמרנו, נגמר. זה אנחנו רואים בכל יום, כל מיני חנויות, שיוצאים מהעסק פשטו רגע. אותו דבר אדם, אם הוא חי עם חשבון, הוא חי עם חשבון, שכל יום חשבון, מה עשיתי היום? האדם הזה רק ירוויח. הרגע שאדם עושה חשבון, הוא רק מרוויח. למה? ואתה עושים חשבון, חשב עושים לפני שהולכים לישון. כך כתוב בזוהר, ויחי שהצדיקים הגדולים לפני שהולכו לישון, עשו את החשבון, הנה היום, זה היום האחרון שלי, אני הולך עכשיו לישון, אני לא יודע אם יחזירו לי את הנשמה. אומרים, ביות חאף כדרוכי, פודיסו יסיעי למס. הנה, אני פוקד את הרוח שלי אליך. פונה לרוחה.
מי יודע אם יחזרו לזה? מי יודע אם יחזרו? אז עושים חשבון נפש. מה עשיתי כל היום? אם עשיתי דברים טובים, אז אני עושה את החשבון. מחר, הקדוש ברוך הוא יחזיר את הנשמה, אני אעשה עוד יותר. כל לילה. ואם חס ושלום עשיתי דבר לא טוב היום, או עשיתי שטויות, אז אני מתחרט, מתוודא, ומחר אני מקבל על עצמי כבר לא לחזור השטויות. זה קרישמה של המיטה. ולכן אומרים חכמי הקדושים, כל הכויר הקרישמה, המטוסוי, נו? כי לאויכס חרב עם שתי פיות. מה זה חרב של שתי פיות? חרב, סכין, זה רק על חד אחד. רק על צד הזה אתה יכול לחתוך. הצד השני זה כסתם ברזל, אתה לא יכול לחתוך. אבל אם אדם קורא קרישמה של המיטה, אז זה כמו חרב עם שתי פיות, טח, טח. משתי הצדים אני קורס את כל הקליפה שבראתי. ולכן זה דבר גדול מאוד כשהולכים לישון. לקרוא קרישמה של המיטה, ולהגיד וידוי, כמו שכתוב בקרישמה של המיטה. הרי הקודש אומר, אם אדם מתוודה, מוכלים לו כל עוונו יסוף. לפני שהולך לשום, מוכלים אפילו שעשית את כל השטויות, אבל תהיה חזק לקרוא קרישמה. וחכמי הקדושים מאוד מפליגים, והיא לעשות, להגיד קרישמה של המיטה. רבינו לימד פעם ילד, בעל רבינו לבכות, אני רוצה להיות איש כושר. אמר לרבינו, לפני שאתה הולך לישון, תעשה חשבון. מה עשיתי היום? ואם תראה שעשית דברים טובים, תגיד לעצמך, מחר אני אעשה עוד מאוד כפול. ואם חס ושלום לא עשית דברים טובים, אז אני מקבל על עצמי, מחר אני כבר אשתנה. זה מעלה של קרישמה של המיטה, שלא הולכים לישון, עד שמחלים נטלה עם מים, וקוראים קרישמה של המיטה עם הוידוי, לוקח סך הכל 6-7-8 דקות, רב נתן מביא בלקות הלוחס, הלחס, קרישמה של המיטה הלוחר בייס, שמי שאומר את הסדר קרישמה של המיטה של הרי הקודש, מקלים לה כל עוונו יסוף ואין לו שום דינים. ולכן אשר אדם שעושה חשבון נפש, זה כל לילה לפני שהולכים לישון, עושים לעצמם חשבון. היו צדיקים, שהיו רושמים לעצמם בפנקס, מהרגע שקמו, עד שהלכו לישון, או פה, רחמון מוסלם, שמשמו, גנב, לא שייך צדיק שיגנוב, אבל אחד גונב, רושמים, הנה. פה דיברתי דבורים בתלם, פה עשיתי שטויות, פה זה, רושמים. בלילה לא הלכו לישון עד שכל כך בחו, עד שנמחק מהנייר. אבל אנחנו לא חשודים שנלך לגנוב, אבל מה? מתבסבס לנו הרבה זמן ביום. עכשיו רבינו גילה לנו תורות מאוד עמוקות, שזה הלקוט המרן, והשיחות שלו, שיחס העמחה עם הרן, שרב נתן כתב, לקוט המרן, גם כן רב נתן כתב, זה התורה של האורחים. מה זה התורה של רבינו? רבינו מגלה את הקודש ברוך הוא בתוך הבריאה, וזה מתנה שהקודש ברוך הוא שלח אלינו את רבינו בזו אלו. כי אין עוד צדיק שיכול כל כך לחזק את נשמת ישראל, אלא אפילו גויים כמו רבינו. לכן, להבדל אלף הבדולות, לא מדברים פה מיהודים, מדברים מגויים. מי עוד יודע, כמו שאנחנו יודעים, שאנחנו מפיצים מיליונים, מיליונים קונטרייסים באנגלית, צרפתית, רוסית, ספרדית, וכל הגויים קונים את זה, חוטפים את זה. חוטפים, חוטפים, מפיצים, מפיצים, באנגלית, מיליונים, לא? אלף, 10,000, 100,000, מיליונים אנחנו מתפיסים בפעם אחת.
וזה הולך, כולם קוראים, למה? כי רבנו אמר, אני יכול להביא אפילו גויים סמוך לדעת ישראל, שגם להם יהיה אמונה. תשאלו, אלה שמפיצים לגויים, נוסון ויין כאלה, גויים, אומרים, זה ספרים טובים, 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 ומוצאים, זה $10, זה $20, נותנים על זה כסף. הם מאוד שמחים, כי זה מחזק אותם. הלחץ כמה וכמה, יהודים, זה מחזק אותם. לכן, הפצה זה הדבר הכי גדול, ויש המון סיפורים של הפצה, שבמשך הזמן אני אספר לכם סיפורים מעניינים. בפרט עכשיו, כשהייתי בארץ השמונה המכונים, מה שסיפרו לי, סיפורים אנשים בעצמם. אבל לא עכשיו. אז רבינו היה מדבר, רבי נתן כתב את זה. זה שיח עשרה וחיים הרב. מלבד זאת, רבינו כתב את הספר המידס כשהיה בגיל 12. ואמר, הספר הזה עשה אותי ליהודי. כי ספר המידס צריכים הרבה לחזור עד שיהיה שוגר על פיחו, כי ספר המידס זה המידס. בלי מידס, אדם הוא לא בן אדם, הוא חי בצורת עולם. אדם צריך שיהיה לו מידות. מה זה מידות? אף פעם אל תתחיל עם השני, תעזוב את השני, הוא מבזה אותי, תעזוב אותו, לך ממנו. אתה רואה, כלב נובח עליך. זאת אומרת, אתה תעמוד על יד הכלב ותנבח איתו, כשאומרים כלב נובח עליך, מה אתה עושה? נו, הולכים. מה אני עכשיו יעמוד, הוא נובח עליי ואני יעמוד נגדו, גם כן נבח אחריו. אז זה מראה שאני טיפש. הכלב נובח עלי ואני הולך, עונה לו. אז הוא נעזב אותו, כך, אדם צריך לראות, אתה מתחיל איתך, תעזב אותו, מה לך להתכנס איתו? זה ספר המידס, המידס, לא להיות בכעס, להיות תמיד שמח, להיות סבלן, כל המידס טויבס, להאמין בקדוש ברוך הוא, שילך עם אמץ, שיוכל, דרך ארץ, כמו כל הספר המידס מדבר, על פעל הבייס וכל אוסוורס, זה ספר המידס. לבד זאת רבינו אמר, תורות גדולות. מה זאת אומרת? שש פעמים בשנה הבן התקבץ עם אנש. כך הוא היה סגור רבינו. שלוש פעמים זה היה בראש השונה, שבת חנוכה ובשבועס. אלה שלוש פעמים נסעו על רבינו ואז הוא אמר תורה. ושלוש פעמים רבינו נסע מהבית שלו, פרשס בשלח, שבת שירה, שבת נחמו, ועוד שבת, לא תמיד אותו דבר. זה השש פעמים היה קביע של רבינו מהתורה. איפה יש לנו כל כך הרבה תורה, אז בלקוט אמרה. אלא לפעמים היה איזה רוצון, רבינו יצא מהחדר שלו, מצא אנש מתקלים שם, ושב אמר תורה. מה שיש לנו זה רק מה שרבי נתן רשם. אין שום תורה שלא רבי נתן. רבי נתן היה מקורב על רבינו רק 8 שנים. ואמר שאפילו באלה 8 שנים הוא מתחרט על הכל. הייתי צריך לשבת שם ולכתוב את הכל, כי הוא לא היה בכביש אצל רבינו, היה לו הרבה צרות, מומניאס. הוא כתב ספר, ימי מרנת, זה התולדות שלו, מה שעבר עליו. לא היה לו קל אבל רבינו, כי היה לו הרבה מחלקת, מהאבא, מהאימא, מאשתו, מהאנשים, אבל הוא בכל זאת בא רבינו, וזה מה שרשם. אלה הספרים שיש לנו, זה מרב נתן, הלקוט המרן, ציפור המייסס, ספר המידס, חיים מרן ושיח עשרן. זה מרבינו, ורב נוסון כתב את זה. אז עכשיו, מהי לתורות של רבינו? רבינו מאוד מחזק את כולם. כולם, תן לנו שיח על התורות הזאת. בשביל זה צריכים ללמוד הרבה ספר רבינו. הרבה לחזור, הרבה לחזור, וכשאני הייתי בגיל שלכם, נשמלת גוזמס בלקית המרן. אחר כך יש את הספר של רב נתן, לקוט התפילס. מה זה לקוט התפילס? כל תורה בלקות המרן, יש על זה תפילה. היום הכל יש כמעט על רוב תוירס, אבל הרבה נשרפו, נעלמו. היה הרבה מחלוי כסר נתן, צריך לחביא את זה, ונעלם. אז זה לקוט התפילס. אחר כך יש לקוט הלוחס,
שרב נתן פירש את כל השולחן ערוך על פי הקדמות של הלקוטה מרן. כל השטר התחלק לשולחן ערוך, זה הלקוטה מרן. ועוד ספרים שרב נתן כתב, אבל אלו הם הספרים של רבינו. רבינו, מי שבא אליו, הוא תמיד דיבר איתו, חיזק אותו, שאל תהיה שבור. תתחזק, תראה, גם אתה יכול להיות צדיק. כי אם היו אומרים לרבינו, רבי, איך יכולים להיות צדיק? רבינו הקפיד על זה מאוד מאוד. אמר רבינו, כל יהודי יכול להיות צדיק, זה תלוי רק אם הוא לוקח את עצמו בידיים ורוצה. אם יש לך רצון, אמרו, רבי, אבל אתם הנכד של הבעל שם טוב, והנכד של רב נחמן מאורדנקה, זה הוא מונח בטבריה, שם היה סבא של רבינו, רב נחמן מאיר אורדנקה, קראו אותו רב נחמן אורדנקה, רבינו נקרא לה השם שלו, זה היה אבא של שמחה, ושמחה היה אבא של רבינו. והאימא של רבינו היה פייגה, והאימא שלה היה עדל, ועדל הייתה בת של בעל שם טוב. אמרו, רבי, איך אנחנו יכולים לדמות את עצמם אצלכם? אתם נכד מצדיק כזה, נכד מצדיק כזה, בפרט רבינו צם כל כך הרבה צומות, איך אנחנו יכולים לדמות? רבינו מאוד הקפיד, זה לא נכון. הוא אומר, רבינו, אפילו אם הייתי מאיזה אדם פחח או סנדלר, גם כן הייתי. כמו של למה? הייתי תלוי ברצון. וכך רבינו גילה תמיד תורה, אבל בחוץ היה הרבה מחלוקת על רבינו, ורבינו מסביר למה, לקוטה מרן חלק א', סימן קכ"ח, אומר רבינו, שעל הצדיק מוכרח להיות מחלוקת, הקדוש ברוך הוא שם עליו מחלוקת כדי שיהיה בחירה. כי אם לא יהיה בחירה, אם לא יהיה לו מחלוקת, כולם יודע שזה באמת צדיק, כולם יבואו אליו. אז כולם יהיו צדיקים, אז עושה מחמם עושה ככה של פרדון, זה לא צדיק, זה צדיק, זה צדיק, זה צדיק, אי כלא הוא. למה? כי הצדיק יביא אותך קרוב לקודש פה. אז על זה יש ניסיון. מה עם התורס שמגלה שבתוך הארץ, גם שם הקודש פה, ומילא מה אתה צריך להיות שבור? תפחד רק מהקודש פה. רבי נגלה לנו שכל אחד ידבר על הקודש פה, מה שאתה צריך, תבקש את הקודש ברוך הוא מהפה שלך. זה נקרא התבודדות. איפה שאתה הולך, אתה מתחבא באיזה מקום, מדבר על הקודש ברוך. אז רבינו עסק בזה שנים אגב בשנים לקרב יהודים אל הקודש ברוך. פעם בא רבינו ואומר, אני רואה שכבר לא יהיה לכם שום תורס, אז אני אספר לכם סיפור. התחיל לכם לספר סיפורים. ואז הוא התחיל לספר לנו את 13 סיפורים מספר סיפור המיידס. למה 13? כי יש, כתוב בזוהר, י"ג נער עפר סימון. 13 נערים של סודות התורה, שזה הסיפור המיידס הזה. ובחוץ זה נראה סיפורים, סתם סיפורים, אבל הסיפורים בעצמם מאוד מעניין, כי אף אחד לא יכול להמציא סיפורים כאלו, מאוד מעניין. אז אמר רבינו, כך מתחיל הסיפור המייסס, בדרך סיפרתי מייסס, שכל מי שהיה שומו, אוי לו הירה תשובה, וזו היא. כך התחיל רבינו. אני רואה שכבר לא יהיה לכם שום תוארץ, אתם ישנים, אז אני מתחיל לספר לכם סיפורים. אומר רבינו לקוטה מרן, חלק א', סימן סמך שהצדיק מורר מהשינה על די סיפור המייסס. סיפור כל אחד אוהב לשמוע. כשאני הייתי ילד קטן, והיה לנו כל מיני סוגי מלמדים. מה היה מלמד טוב? כשהייתי בגיל 6-7, היה למלמד שקראו אותו רבי ינקב מלמד. הוא היה מאוד מפורסם. כל הילדים אהבו אותו. אני הייתי בגיל 6-7, למדתי אצלו. הוא למד איתנו
בשנה אחת, מילא כל הפרשת השבוע, לא תמיד כל הפרשת, אנחנו סוף כסוף, בגיל שש, אבל הוא סיפר לנו, התחלנו ללמוד מההתחלה, עד שני, שלישי, כמה שהילדים הספיקו, אבל הוא כל כך סיפר את הסיפורים של פרשת השבוע, שעד עכשיו אני זוכר את זה. מלבד זאת למדנו, מגיל שש עד שבע, ישוע, תנ"ך, ישוע, שופטים, שמול א', שמול בייס, עד מלאכים פרק חס. ועד היום אני כבר זוכר את זה, זוכר את זה. זה עניין של 66 שנים. זוכר את זה כמו שעכשיו למדת את זה. למה הוא המחיץ את זה כל כך יפה? הוא הסביר את זה כל כך יפה, שילדים רוצים לשמוע. הוא סיפר את זה סיפורים. כך, היה לוקח אותנו, כל ילד עכשיו תמוד, כי למדנו בבית הכנסת. בבוקר ובערב התפללו שם, באמצע היום למדנו בכיתה שלנו באיזה בית הכנסת. אז היה מרגיל אותנו, ילדים, תעמדו פה בפורך, אז תבקש את הקודש ברוך מה שאתה רוצה. זה היה מלמד אחד שמאוד מאוד אהבנו, נקרא מיינקר מלמד. מאוד אהבנו אותו, הוא סיפר, ועד היום אני זוכר את זה, מה מישהו המחיש את זה. שנים אחר כך נתוודע לי שזה היה ביאנקר מלמד, היה חסיד ברסלב. אז, ואחר כך היה לי מלמד בגיל 11 עד 12, עוד מלמד, גם כן אהבנו מאוד. הוא היה אברך צעיר, ובסוף הוא היה המגיד בירושלים, השם שלו היה רב שפסא יהודה לויץ. ‫אוקיי, שני למדת אצלו, ‫הוא עוד היה אברך צעיר, ‫אז הוא התחיל לי להגיד דרשות, ‫אנחנו הלכנו, פרסמנו מודעות, ‫הנה, הוא הולך להגיד דרשות, ‫אחר כך, בסוף הוא היה ‫בלטשן הכי גדול בירושלים, ‫בכל אוילום. ‫גם אותו אהבנו מאוד מאוד, ‫מאוד מאוד אהבנו, ‫כי היה לומד את הלימוד כל כך יפה, וגם הוא היה אחר כך, התגלה לי שהוא נסע על ציר רבינו, שהוא מאוד אהב את תנא, שהוא היה מקורב, לא כמו יאנקי מלמד, אבל גם הוא, ואהבנו אותו מאוד. כל כך אהבנו אותו, כי כשהיינו מגיל 11 עד גיל 12, הגיע סוף השנה, צריכים לעלות עוד כיתה, אז כל הילדים עשו שביתה למנהל, אנחנו לא רוצים ללכת לעלות למה, לא רוצים להישאר. לא יהיה שום דבר, צריכו להחליף שהוא יהיה המלמד של הכיתה הבא, כי כל הילדים רצו רק אותו. ככה הייתי אצלו מ-11 עד 12, מ-12 עד הבר מצווה ואחר כך. ובאתי לפה. הקופונים, למה הוא כל כך אהבו אותו, למה אהבו את הילדים קטנים בגיל 6 עד 7 אהבו אותו כל כך, הוא סיפר כל כך הרבה סיפורים יפים שמשכו את הלב. לתת מכות, זה לא עצה, מלמד שנותן מכות, שילך לעבוד אצל הזבל. לא נותן מכות לילדים. למה? כי אתה נותן למכות, מה אתה רוצה? הוא לא יודע ללמוד? אולי הוא חלש, תסביר לו עוד פעם. אבל הוא עוד פעם למדת, הוא לא מקשיב. בסדר, תעשה את זה מעניין, תראה שהוא יקשיב את זה. מלמד זה חוכמה מאוד גדולה. צריכים ללמוד עם הילדים בצורה כזו, שילדים יבואו ללמוד. זה שני מלמד, אומר רבינו לקוט המרן, חלק א' סימן למד, שהצדק הוא מלמד כל כך, שהוא יכול כל כך להסביר את הקדוש ברוך הוא, עד שכולם מרגישים, הנה הקדוש ברוך הוא פה. עכשיו, רבינו התחיל לספר סיפור המעשס, וזה 13 סיפורים. אז הוא אמר, בדרך סיפרתי סיפור, שכל מי ששמע, היה לו הירת שוב. וזה הסיפור המעשס. ולכן החלטתי עכשיו, היום, כל יום נלמד חצי שעה. היום כבר מילאתי 7 דקות יותר מחצי שעה. אז כשפוך דן את החיים, מחר נמשיך. אבל היות שזה חודש אלול, יש לי טעם למה התחלת ללמוד אתכם, טעם הקומוס.
פעם אני אגלה לכם. למה התחלתי ללמוד אתכם? שנים לגבי שנים היו פה. פה, אתה בחדר הזה, למדתי כל הבחורים כל יום, והיום אין לי כבר כוח, אבל לא יכול לפוח, אז חצי שעה, סיפור המייסס. מה זה חוידיש אלל? חוידיש אלל זה החוידיש האחרון, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לעשות חש, מה עשינו כל השנה. השנה היה לנו שנת מעוברת, היה שתי עודרים, עודר א' ועודר בייס, זאת אומרת, זה כבר חוידיש ה-13. עבר 12 חודשים. צריכים לעשות חשבון, מה עשינו? מה עשינו? מי שלמד כל יום דף גמורה, דף היומי, ברוך השם, אז עבר 12 חודשים, כמה למדנו? נו? 365. כך יש בשנה. שנים, הרי עבר 12 חודשים. שם נכנסים חודש אלו, זה החודש ה-13 היום, בשנה הזו, כי היה שנה מעוברת. אז למדנו 365 דף גמורה. אומר רבינו, יכולים לעבור בזה רואים, שנים אגב, בשנים לא פותחים גמורה. אותו דבר משנייס, מי שזכה למד כל יום, חי פרוקם משנייס, נו, תעשו חשבון, כל חודש גמרו שיש סדרי משנה, ‫הממילא, 12 חודשים, ‫גמרו 12 פעם, 16 דמישנה. ‫אותו דבר חומש. ‫זכינו ללמוד כל יום קצת חומש, ‫מפרשת השבוע, ‫עד יום שישי גמרנו 50 חומש תורה. ‫במשך השנה, בשמחת תורה, ‫נוכל לסמוך עם התורה ‫שסיימנו את ה... ‫עכשיו, אם יש סכר, גומבים. פרק, שתי פרקים בתנ״ך, תנ״ך זה מאוד מעניין, רבי נאמר זה הספר המוס הכי גדול. אז צריכים לעשות חשב בנפש כל השנה, ואם זה לא היה כמו שהיה, צריכים עכשיו להתחיל. מלבד זאת, אצלנו כל ילד, עד הבר מצווה מסיים ש״ס, כולם צוחקים מזה, מה הוא סתם אומר, אז הסטייפלר הרגיל את הבן שלו, רב חיים, שהוא היום הגאון הכי גדול בעולם, שלומד כל שנה, הוא גומר את כל התורה כולו. גם הוא, לפני הבר מצווה, האבא הרגיל אותו, נגיד את הש"ס, וכן הוא הרגיל את הבנים שלו, וכן הבנים שלו הרגילו לה את הבנים שלהם, את המנקדים. ואצלנו, ברוך השם, כל ילד עד הבר מצווה גומר את ש"ס. שתי פעם, לפעמים, אחר במצווה גם עוד פעם. עכשיו, עשיתי את החשבון, למה שלא תיקחו מסכת אחת ותחזרו על זה 100 פעמים ואחת, אז נשאר בזיכרון. כי אם חוזרים כל כך הרבה פעמים, זה נשאר בזיכרון. כמו אשרי, למה נדעים כל אחד אשרי בעל פה? כי אומרים את זה שלוש פעמים ביום, אז זוכרים. כל האשרה, מי לא יודע האשרה בעל פה. אותו דבר, אם חוזרים המסכת אחד, 100 פעמים ואחת, יודעים את זה. ולכן אשרה, הבחור שלוקח מסכת, מה שהוא רוצה. גמרא אומר בעבודה זרה, לא יודע מי ילמד עוד יום, במקום שני בחופץ. אדם שילמד איפה שהוא רוצה. זה רוצה מסכת הזו, זה מסכת הזו. ולכן זה דבר גדול, לקחת מסכת. 100 פעמים ואחת, דרך כחול מסך, טוב, הקדוש ברוך הוא יעזור שעד שתתחתנו, תגמרו כבר 5 או 6 או 10 מסכת אז 100 פעמים ואחת. וזה ייתן לכם חשק שגם אחר התונה, תרצו להמשיך כמה שתוכלו, כל יום. אבל בסוף היום עושים חשב. מה למדתי היום? למדתי חומש, כן. למדתי משנייס, כן. למדתי גמרא, כן. ולבד זאת, מי שרוצה, אנחנו לומדים כל יום דף היומי בבלי, דף היומי ירושלמי, ופרק בתוספתא. זה ראשון טייבס בייס, בבלי, ירושלמי תוספתא. עכשיו רבינו אומר, יש אנשים ששוכחים מה שלומדים. אומר רבינו, אל תסתכל על זה, כי בשמיים יזכירו לך את כל מה שלמדת. וכן אומר, הרי הקודש, שיש נשמות ששוכחים. המדר שאומר, כך צריך להיות, שתשכח, כדי שתלמד עוד פעם ועוד פעם, כי אם תזכור, אני לא צריך ללמוד, אדם ילמוד,
יסיים את התורה שנתיים, שלוש, והוא לא רוצה יותר ללמוד, אני זוכר את זה. הקדוש ברוך הוא חזק כשנשכח. ולכן, מהיום, כל יום אני מלמד אתכם חצי שעה, עכשיו זה כבר 3/4 שעה, מה שאני מבקש אתכם זה דבר אחד, שמהיום והלאה, אל תהיו בטלנים, תתחילו להסמיד בספר רבינו, מאיפה אני יודע את זה? כי חזרתי כל כך הרבה פעמים, עד שאפילו באמצע השינה תאירו אותי, מה אומר רבינו פה? אני אגיד לך, באמצע השינה, כי כל כך חזרתי כל כך הרבה פעמים, לא יכולים אפילו להסביר לכם כמה פעמים, אז אני נשאר בראש. לא מנה שיש לי ראש טוב, רציתי, אף אחד לא הכריח אותי. עד הרבה, היה לי הרבה מניות, לא נתנו לי. אבל, ברוך השם, תלמדו לקוטה מרן, אני צריך להביא עוד כמה לקוטה מרן, כדי שתלמדו. שיח עשה, חיים מרן, וספר המידס, וסיפור המייסס. זה מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין. אם תהיו חזקים בזה, תראו. זה ייתן לכם חשק להיות בכל התורה כולה. ואין עוד טוב כמו לימוד תורה הקדוש. מי שלומד תורה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו כל מה שהוא צריך. לא יכולים להסביר מה זה לימוד תורה. אדם שלומד תורה, ובסוף יש לו כל השיר שבעולם. לכן אני מאוד מאוד מבקש אתכם, שעכשיו היום הראשון, חודש אלו, יש מיניק ישראל, ורבינו מביא את זה בשיח הסרן, סימן, קוף, חף, זין. תזכרו, סימן, קוף, חף, זין, שאומרים את כל ספר התיקון הזויר, מעד חודש אלול עד יום כיפור, גומרים את ה... זה לא הרבה. אם כל יום גומרים 5 או 6 דפים, עד יום כיפור. וזה מיני כל ישראל שלומדים תיקון הזוהר. רבינו למד כל השנה תיקון הזוהר, אבל אמר שזה מיני כסוהר. אז כדאי להתחיל. תיקון, היום יש תיקון הזוהר עם אותיות גדולות, וזה לא הרבה כסף. כמה עולה? אולי $5 או $6. אותיות גדולות שזה. אומרים, מתחילים מהיום, עד יום כיפור. גומרים את כל התיקון הזוהר. ורבינו אמר ש... שיש בזה כל הסודות שבאו אלו, תיקון הזוהר. מה זה תיקון הזוהר? פשיעים ויחוי, כשהיה במערה עם הבן של אור הבלזור, בא אליו אליו הנובי שם ולמד איתו את התיקון הזוהר. מה זה תיקון הזוהר? על המילה הראשונה, בראשיס. בראשיס זה מילה ראשונה, אתה יודע, לא? בראשיס בואו נקים עץ השמיים וסורץ. על המילה הראשונה, בראשיס, הוא פירש 70 אופנים. בראשי זה אויסיס יורה בוישס. נכון? בראשיס יורה בוישס. שאדם צריך להתבייש מהקודש ברוך הוא, וצריך לפחד מהקודש ברוך הוא. בראשיס זה יורה שבס, בשבס של החיירה, וכל מה שרוצה, 70 אופנים הוא מפרש בראשיס. ולכן זה דבר גדול מאוד, שנגיד, זה לוקח הרבה זמן, אולי 5 או 10 דקות גמרתם 5 או 7 או 8 דפים, ועד כיפור גמרו את זה. עכשיו, אם תעשו את זה, תצליחו מאוד. הקדוש ברוך הוא יעזור, שייתן לקדוש ברוך הוא את החיים, מחר נתחיל ללמוד הלאה. אבל מחר אני אסביר לכם למה רבינו מתחיל את הסיפור בדרך. סיפרתי מייסה שכל שהיה שומו, היה לו הירת שוב.